שקיבל תורה מסיני. משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע, ויהושע לזקנים וזקנים לנביאים, ונביאים מסרוע לאנשי כנסת הגדולה. משה קיבל תורה מסיני, משה קיבל תורה מסיני, משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע, ויהושע לזקנים וזקנים לאנשי כנסת הגדולה. משה קיבל תורה מסיני, הוא יפתח ליבנו בתורתו, וישים בליבנו אהבתו, אהבתו ויראתו, לעשות את צונו. הוא יפתח ליבנו את תורתו, וישים בליבנו אהבתו, אהבתו ויראתו, לעשות את צונו. אהבתו ויראתו,